בסדר? בסדר. כמה אנחנו? שלמה, אדם יאיר. ויאיר, יופי. ובלה ואנה מגיעות בדרך כלל קצת אחר כך. ובכן, היום זוהי הפגישה הממוספרת שלנו, מספר 80. יש לנו עוד שתי פגישות לא ממוספרות, אבל היום זה פגישה מספר 80, 24 בפברואר 2021. היום הפגישה תהיה מורכבת משני דברים. 2/3 אנחנו ממשיכים עם אדם לקרוא את בשביס, ובשליש האחרון נתחיל לאט לאט להיכנס לאברהם יהושע השל ולטקסט שלו, דר מזרח אירופאישר יד. אז אדם תעלה בבקשה את טייבלה ונורמיזה, תגיד לנו באיזה עמוד אנחנו, וכמה חסר לסיום, שנוכל לתכנן את הסיום. באיזה עמוד אנחנו עומדים? אנחנו קראנו את זה... קראנו עמוד, נדמה לי, הפעם שעברה. כן, אנחנו... נראה לי, היינו בסוף עמוד 83. החלק הזה פה לפניכם, אתם זוכרים שקראנו, Winter ist das Oiston und Onton sich bei Teibelen im Vorderstub gewohnt als Lästiker. זה קראנו. כן, וכמה חסר לסיום, כמה עמודים? 5. אוי ויי. היום אם נצליח נקרא, מקווה 2 עמודים, ובפעם הבאה עוד 2 עמודים, נתקרב לסוף, לפני שדינה תתפוס את האדמיניסטרציה מידיך. אוקיי, אז נתחיל. כולכם רואים את המקום, עמוד 83. אני כן קיבלתי מייל, אני רק אגיד, כן. נראה לי מיאיר, שאתה אומר שבגרסה ששלחתי, אין את העמודים האלה. נכון. יש, שלמה, אצלך יש אותם? אני חושב שכן, לא הסתכלתי, כי אני... זה עד עמוד 82 יש. בשיעור... זה פשוט שלחתי לכם את אותו קובץ שאני משתמש בו, אז זה נורא מוזר. הנה אני מחזיק אותו פה, 83. אני מציע, אם אתה יכול לפתוח עוד פעם את הקובץ במחשב, ולראות שאכן הוא נגמר ב-82, אז זה מאוד יעזור. בינתיים אני ממשיך עם הקריאה. אז ויטר... סליחה, האם אתה יכול להגדיל קצת את ה... בוודאי. רגע, אם יאיר, אם יש לו טקסט. טוב מאוד. או שאתה יכול אדם לשלוח לו עוד פעם, ליאיר? אתה רוצה שנשלח את זה עוד פעם? זה עניין של 2 דקות לשלוח את זה עוד פעם, זה לא ייקח הרבה זמן. לא, אני אבדוק אחר כך ואני אגיד לך עוד פעם, אולי זה מה שזה הדפיס לי, אולי זה לא הדפיס לי את הכל. יכול להיות שזה מה שקרה. טוב, אז אני ממשיך בקריאה. רגע, ואיך יאיר יוכל לעקוב אם אין לו? אני מקרין את זה הרי. יופי, מצוין. מתחילים. Winter ist das Oiston und Onton sich bei Teibelen in Vorderstub gewohnt als Lästiker. בחורף, ההתפשטות וההתלבשות אצל טייבלה בחדר השינה. לא, פודרשטוב זה בטרקלין. לפני חדר, טרקלין, כן. נהיה לסטיקר, שאנחנו לא ידענו מה זה אומר. לא, בפעם שעברה כן ידענו, כי נדמה לי ששלמה או אפילו יאיר מצאו, כן?
אתם זוכרים, שלמה? מלשון last, זאת אומרת, יותר קשה, כן? יותר עמוס, יותר עבודה. אם השורש זה המילה last זה מסע. גבור לסטיקר נעשה כבד יותר. ודאי שכבד יותר מאשר בקיץ, כשהוא היה לבוש בקלות רק בחלוק. סליחה שוב, מה זה פודרשטוב? פודרשטוב, שטוב, חדר. נכון, שטוב זה, כאן זה לא בית אלא חדר, פודר זה קדמי, החדר הקדמי הכוונה הטרקלין. שלום בלה. היי, ערב טוב. אוקיי. שלום לכולם, גם אני פה. שלום, יופי. אז לסטיקר, אם זה מהלשון last, מסע, זה נעשה יותר כבד. הלאה. Amersten wird der Weg, wenn's fällt, on a frischer Schnee. מה המילה הראשונה? אמרסטן. איזה אותיות? א', מ', ע', ר', ג', ס', ת', נ'. אמרקסטן. יש לה מילה אמרקסטן, שני חלקים. ארג, ארגר יותר גרוע. זה מעין פרפיקס. הכי גרוע, זה הכי גרוע, הכי קשה, כאשר אלחנן היה בא, מה היה הכי קשה? כשהוא היה בא אל טייבלה, כן? והדרך נהייתה, ורטר וגן וספלט און הפרישר שני. נהייתה גרועה יותר כאשר ירד שלג טרי. נכון. אלחונן הוד גזורקט טייבלה oder אמץ von die Schreinen soll nicht fallen auf die Spuren. איבדנו אותך, זול נישט. fallen auf die Spuren. זול נישט fallen auf מה? die Spuren. העקבות. נכון. תרגום. אלחנן דאג, אלחונן הוד גזורקט. נכון. טייבלה, או דר אמץ פון די שכנים, טייבלה, או מישהו מהשכנים, זול נישט פאלן אף די שפורן. לא ייפול על העקבות. כן, אבל הכוונה פאלן, באופן מילולי זה ליפול. אבל כאן הכוונה לא שהם ייפלו מבחינה פיזית, אלא יבחינו בעקבות. הלאה. הרהות בקומן אהוסט, הקטר, הוא קיבל שיעול, קטר, מה זה קטר? הצטננות. הצטננות? הצטננות. סהות גטרופן, אז ist gekommen zu Taibelen in Betterein, gepeugt mit die Zähne, lang sich nicht gekonnt der Warmen. סליחה, הוס שלו זה לא שיעול? כן, הוס זה שיעול. שיעול, כן. קרה, סהות גטרופן, קרה, כן. קרה, אז ist gekommen zu Taibelen in Betterein, שהוא הגיע למיטה של טייבלן, כן. גפויקט מתיצן, נקש בשיניים. איך עוד פעם ביידיש? גפויקט מתיצן. גפויקט מתיצן. כאילו תופף בשיניים, אבל... מתופף בשיניים מרוב שהיה קר לו, כן? lang sich nicht gekonnt der Warmen. הרבה זמן לא הצליח להתחמם. נכון. Ois פחד, sie soll sich nicht chappen auf sein Narrerei, hat ois getracht,
Veränderungen und Ausreden. כן, מהפחד שהיא לא תתפוס את הרמאות. את הרמאות שלו. עכשיו, שאלה שאני שואל, על איזה רמאות מדברים פה? לא ברור לי. הרמאות שהוא סיפר לה שהוא שם. כנראה, כן. הוא הלא מתחזה. הוא מתחזה, והיא מכירה אותו כאלחנן, ועכשיו היא מכירה אותו כהורמיזה, זו הרמאות שזה אותו אדם. כן. הלאה. הודר אויס גטראכט הוא, אני רוצה להגיד המציא, אבל הוא במובן... המציא, יפה, התרגום הוא מצוין. ארות אויס גטראכט הוא המציא. למה אנחנו מתרגמים אויס גטראכט כהמציא? כי טראכטן זה לחשוב. אויס החוצה, להמציא. אז הוא המציא, כן? Veränderungen und Ausreden. כן, יש לנו פה שתי מילים, Veränderungen ו-Ausreden. Veränderung, איך היית מתרגם? Veränderung זו תשובה. Entfer. עכשיו, Veränderung, הייתי אומר תירוצים. תשובות לא לעניין. כן? Und Ausreden. Ausreden. עוד מילה, Ausreden, איך היית מתרגם? אני חושב שאויסרדן זה פרשנות, לא? לא. לא, לא. אני חושב שיש לנו כאן סינונימים, שתי מילים נרדפות. Veränderung ואויסרדן תירוצים. In Emerson hat Teibele nicht geforscht und nicht gewollt forschen. כן. האמת היא שטייבלה לא חקרה ולא רצתה לחקור. נכון. Teibele hat schon lange eingesehen, als er Shed hat alle Mides und Schwachkeiten von der Mensch. כן. טייבל eingesehen, אנחנו נגיד שזה שם הלב, טייבלה... רגע, eingesehen, לא שמה לב, הייתי מתרגם, הבחינה. הבחינה, כן. טייבלה כבר מזמן, hot showing lang, כבר זמן מה, הבחינה, כי לשד יש את כל המידות והחולשות שיש לאדם, פון המנש. כן. hat geschwitzt, genießt, geschluckertzt, gegenetzt. hat geschwitzt, הזיע, genießt, התעטש, geschluckertzt. איך אומרים בעברית, בלה, המומחית שלנו למילים אידיומטיות? אני הייתי מניח שזה כחכוח. לא, יש מילה אחרת, שלוקרסן זה לגהק. לגהק, בדיוק. הוא גיהק, כן? כן. גשלוקרס, גיהק. גגנצט. גנצן ביידיש, מי יודע? פיהק, לפהק. יש לגהק ויש לפהק. אוקיי, ביתה. טיילמול. סליחה? לא, רציתי לומר שבעברית יש גם לשהק. אני רציתי גם להגיד את זה, אבל לא רציתי לבלבל אתכם יותר מדי. הלאה. טיילמול, הוט גשמקט פונים מתקנובל ונטיילמול מציבלה. לפעמים עלה ממנו ריח של שום, ולפעמים ריח של... בצל. מה המילה ביידיש? ציבלה. ציבלה. ציבלה, בצל. כן. Das Leibseins
is ihr vorgekommen wie das Leib von Irman. הגוף שלו is ihr vorgekommen. הרגיש לה? הגיע לה? כן, כן, האור שלו, פה עליי אורו, כן, היא הרגישה אותו, כמו שאת אומרת, כמו האור של בעלה. mit a Gordel und a Noppel, beinig und horig, עם גורגרת ופטמה. כן. בייניק זה רגליים, רגל? נופל, רגע, נופל, האם נופל זה פופיק? אני אמרתי פטמה. לכן אני שואל, האם אתה צודק, או מה אומר המילון לגבי נופל? בודקים. כן. ניפל, פטמה. אבל גם פופיק. זהו. כן, גם נייבל, נכון, כן. בדיוק. אז יש לנו שתי אפשרויות. הלאה. כן. בייניק, מה זה, רגל בייניק? עצמות, לא. עצמות. בייניק זאת אומרת עשוי מעצמות, כן? ונהוריק. שעיר. מהור, משיער, שעיר. גרמי ושעיר. בדיוק. יפה. בדיוק. גרמי ושעיר. הלאה. Amol ist wo Mesa rein in a Luine zu treiben Spaß. אינה ווס, אינה, Loine. Loine. אני לא יודע מה זה. מה אומר המילון? לוינה או לוינה, או איך כתוב? למד וו יוד? כן. מוד, מצב רוח. מילה שאף פעם לא שמעתי. אוקיי. אז פעם אורמיזה נכנס למצב רוח, כן? פה במילון של דומינסקי כתוב שזה שכר, משכורת. לא, לא, לא. זה המילה לוין. פה כתוב לוינה. לוינה, כן. שכר. כן, לא לוין. לוין זה שכר. אוקיי, ממשיכים. Treiben Spaß. אז הוא נכנס למצב רוח, למוד, טרייבן שפס. Treiben זה ביטוי אידיומטי, טרייבן שפס. לספר בדיחות? בלה, מה את אומרת? לספר בדיחות? בכיוון. תראו, טרייבן, אם אנחנו מנסים לתרגם מילולית, זה כאשר הרקב מאיץ בסוסים שילכו. זאת אומרת, להאיץ, שפס, להאיץ, איך זה שפס? בדיחה, בדיחה. בדיחה, או יש מילה יותר טובה בעברית, כן, להאיץ צחוק וכולי. אז הוא נכנס למצב רוח של ליצנות, טרייבן שפס, ומה קורה, אדם? זה, אנחנו אומרים בעברית להריץ בדיחות, כאילו... אוקיי, בכיוון הזה, כן. להריץ דחקות. כן, כן. בסדר. הלאה, אדם. Ein andermal hat sich von ihm herausgerissen, לא שמענו אחרי הרויסגריסן, איבדנו אותך. אננדר מול הוד זיכפונים הרויסגריסן, מה? הזיפץ. הזיפץ, תרגום. פעם אחרת נקרא ממנו... הרויסגריסן. הנחה. התפרץ מתוכו, לא נקרא, הזיפץ, הנחה. הנחה. Die Fies-Seine sind nicht gewöhnt kein Gänsener, nur menschliche, mit Nägel und Winterbeilen. Okay. רגליו
לא היו רגלי אווז. למה אומר בשביס שרגליו לא היו רגלי אווז? כי לשדים יש רגלי אווז. בדיוק. כי מקובל שלשדים, אבל הוא נראה כבן אדם גמור, כן? נו menschlich mit Nägel und Winterbeilen. לא שומעים אותך, אדם. נו menschliche mit Nägel und Winterbeilen. כן. הם היו אנושיות עם נגל, מה זה אצבעות? נגל זה ציפורניים. ווינטרביילן? כן, וכנראה בליטות חורף. גוויות קור או משהו כזה? כן, מה שביידיש הליטאית במשפחתי היו אומרים אגניוטקס, אם שמעתם פעם. איזה מין בליטה באצבע. יבלת? כן. משהו כזה, כן, יבלות. הלאה. Einmal hat ihm Teibele gefragt, wer beteit der Fund, und Hormiza hat ihr ausgeteitscht. פעם אחת, טייבלה שאלה אותו את המשמעות של כך, את הסיבה לכך, כן. והורמיזה המציא לה. לא, ausgeteitscht. פירש לה, הסביר לה. פירש לה, כן. אני רוצה לשאול, אתם יודעים, אני אוהב תמיד לרדת לפונבן ווקסן ניפיס, מאיפה צומחות הרגליים של מילים. אויסטייטשן, מי יכול לתת הרצאה, מה זה, מאיפה זה בא, כפירש. נראה לי מהיידישטייטש. נכון, תסביר לכולנו. בחיידר, הומצאה בעצם שפה של תרגום התנ"ך ליידיש. ובעצם היו קוראים חלק בעברית, או מילה בעברית, ומיד מתרגמים אותה. פסוק בתורה. היו קוראים פסוק בתורה, כן? אבל ממש מתרגמים מילה במילה. נכון. יש לעגנון דוגמה לזה כאן. ולזה קוראים טייץ'. עכשיו, טייץ' זה גם כן, אם אנחנו נסתכל על המילה בגרמנית, לשפה הגרמנית, דויטש, זה עובר את הדיפתונג ליידיש כטייץ' בעצם. נכון. זאת אומרת, התרגום של פסוק או מילים בתורה מהעברית ליידיש, שאז לא הייתה המילה יידיש, קראו לה דייטש, שזו הייתה היידיש, מכיוון שהשתמשו בדייטש הזה, ביידיש הזאת, כדי לפרש טקסט בעברית, אז המילה דייטש, שזה דייטש, שזה גרמנית, הפכה גם למשמעות של לפרש. אם אני כבר התחלתי להרצות, אני אשתמש במילים של מורתי ורבתי, קלאודיה רוזנצוויג. לא שומעים אותך, אדם. אם התחלתי להרצות כבר, אז אני אצטט את מורתי, קלאודיה רוזנצוויג, כן. שאמרה שהמילה דויטש בגרמנית הגיעה מהמושג דויטליך, שבגרמנית זה אומר ברור, שקוף. נכון. ואז גם כן הטייץ' מברר או משקף יפה. את המילים של המקרא. יפה מאוד. דויטליך, כן? או ביידיש דייטלך. ביידיש משתמשים גם דייטלך, זאת אומרת לגופו של עניין בצורה מדויקת. אוקיי. ומשם גם, ומשם גם, אמרנו שד' וט' מתחלפים, זה הטייטל שדיברנו עליו. אותו מקל או אצבע שמצביע על הטקסט איפה קוראים. כן. ויש גם... במובן של להצביע. ויש גם פרטייטשון פרבסרט, שזה נותנים את זה כפירוש, זאת אומרת ספר של פירושים, אז שם כתוב פרטייטשט ופרבסרט. זאת אומרת שזה גם מבואר וגם משופר.
כן, כמו שנגיד ביאליק שתרגם את דון קישוט לעברית, אומרים שהתרגום בעברית עוד יותר טוב מהמקור. אוקיי. זה מעניין, כן. זה מסורת של תרגומים גם מגרמנית ליידיש, עשו את זה. כן. והנה פון אונס, בהפט, sich mit ein irdischer Käfer, nennt uns das Gestalt von einem Adam, von einem Odem. כן. Wie ich Odem. Wenn nicht, wollt jene ausgegangen von Eima. אימה. Eime. כן. כשאחד מאיתנו בהפציך, אני מתאר לעצמי שזה... בהפציך מזדווג. מזדווג עם אשת אדמה. רגע, תשימו לב, המילה בהפטנזיך, איך אומרים מחברת ביידיש? הפט. הפט. אני מניח שקוראים לזה הפט, כי לוקחים הרבה דפים ומחברים ביניהם. אוקיי, הלאה. נמטר, אירדישר נקייבה, נמטר אונדוס גשטלט של הבן אדם, בן אודם. הוא לוקח את הדמות של בן אדם. כן, מקבל את הדמות של בן אדם, כן. ונישט וולט ינה אויס גגנגן פון אימה. לא שמענו אותה, תגיד ביידיש עוד פעם, כי לא שמענו. וולט ינה אויס גגנגן פון אימה. אוקיי. לא... זה צריך לקשר עם ההתחלה. אילו, כן? אילו. לא, אז האישה תלך או תצא או... לא, רק רגע. בוא תקרא את כל המשפט, כי הדברים קשורים. ונישט, ווי, וולט ינה, אויס גגנגן פון אימה. אוקיי, מה זה ונישט? רגע, אם לא מה? אם הוא לא ייקח את הדמות של בן אדם. כן. וולט ינה אויס גגנגן פון אימה. אם אותה... כן. אזי? אזי האישה, השאלה אם אויס גגנגן זה אם היא תלך או תעלם? לגסוס. אויס גן. כן. היא הייתה מתה מפחד, מאימה. Jo, Teibele hat sich zu ihm zugewohnt und ihm lieb bekommen. כן, Teibele hat sich zu ihm zugewohnt? בכתה עליו? התרגלה. גבוינהייט זה הרגל. Sie hat sich zu ihm zugewohnt, היא התרגלה אל אורמיזה, כן. ואהבה אותו? ונעים ליב בקומן? כן, ואהבה אותו. עכשיו אתה, גבוינהייט זה לא ויינן, אתם חייבים להבדיל בין אוי לאי, בין או לאה, זה משנה את משמעות המילים. הלאה. Sie hat im Ganzen aufgehört sich fochten vor ihm und seine Schmähstück. In seine? Schmähstück. Schmadstück. Okay, Schmadstück. היא בגדול או לגמרי הפסיקה פורטן, לפחד. פורטן, איך אתה מתרגם? בשאלה, לפחד. לפחד, כן. היא הפסיקה לגמרי לפחד, פורט זוהי מילה ביידיש קצת ישנה, כן. לפחד ממנו ומהשדיות שלו, השמדשטיק. שמדשטיק מהטריקים והשטיקים שלו. למה טריקים ושטיקים זה ביידיש אידיומטית שמדשטיק? זאת אומרת, התנהגויות של משתמד. כן, מי שעבר מהיהדות לדת אחרת. כן, שמדשטיק, טריקים ושטיקים. כן. Die meisten seine haben sich keinmal nicht ausgeschöpft, aber oft hat Teibele gefunden in seiner Rede
widersprochen oder erliegen. אוקיי, הסיפורים שלו, die meiste seine, sich kämen nicht ausgeschöpft. כן, אז אויס שפן. כן. זה אויס שפן. בואו תחשוב, כשאנחנו אומרים שפן, אנחנו אומרים שפן וסר, כן? לשאוב מים עם דלי. Seine meistens haben sich nicht ausgeschöpft, אף פעם לא נגמרו, כן? תמיד היה לו מה לספר. כן. זה בא מהעניין של שפן, לשאוב מים, sich nicht ausgeschöpft, לא נגמר השאיבה, תמיד היה לו... לשאוב עד תום, כן. נכון. Aber oft hat Teibele gefunden in seiner Rede widersprochen. כן. אבל לעתים נדירות... לא, לעתים קרובות. לעתים קרובות. כן. hat Teibele gefunden in seiner Rede, Teibele מצא בדיבורו, בדבריו, וידרשפרוכן. עכשיו, וידר זה לחזור על עצמו? סתירות. רגע, אדם, אני רוצה ללכת עם אדם. איך אתה אומר, החלק הזה, וידר, מה זה? וידר זה שוב פעם, כמו נוח. לא שומע אותך. שוב פעם, כמו נוח המול. לא. נכון שווידר זה שוב פעם, אבל לא כאן. וידר כאן, למילה וידר יש שני תחומים סמנטיים. פעם היא מתפקדת כמו שוב, כמילה לבד, זינקט שוין וידר, הוא שר שוב. אבל כשזה בא כחלק ממילה אחרת, תחשוב על הגרמנית שלמדת, וידר, כמו וידרשטנד, עמידה של כנגד, כאילו או סתירה. סתירות. וידרשפרוכן זה סתירות. וידר במובן של משהו שכנגד. כן. אודר הליגן, שזה שקר. כן, נכון. ערות הפונים. הפונים. הפונים, שזו מילה שנתקלנו בה כבר. נכון. ואני לא זוכר מה היא אומרת. כאילו. כאילו. כאילו, ערות כאילו, ויאלה אנדרה ליגנר. רגע, אדם, אגיד לך באמריקאית, נגיד on face value. הפונים on face value, כאילו. כן? ערות הפונים ויאלה אנדרה ליגנרס גהת הקורצן זיכורן. היה לו כאילו, כמו לכל השקרנים, זיכרון קצר. כן. אנה, אני מודאג. את לא שואלת שום דבר, הכל מובן לך? כן, אבל אני... כן. אבל... אני שואלה, יש בעיה גם בעברית. לא, בסדר. את לא למדת בבית ספר עברי, אני יודע. כן, כן, אני הבנתי, אבל יש דברים קצת קשה בשבילי, כמו אני לא מצאתי במילון מחברת. מחברת זה, איך אומרים מחברת? בהפט בגרמנית. קופי בוק. קופי בוק. קופי בוק. איפה שאת בבית הספר רושמת דברים, כן. וזה בא מלשון לחבר. כן? To connect the different... כן, עכשיו אני הבנתי. אוקיי, אז בבקשה, גם אם יש מילה בעברית שאת לא מוצאת, את חייבת לשאול באמצע. תודה, תודה רבה. בבקשה. אזוי. Erhot mit der Zeit zurückgesorgt Teibelen als Schädim leben ewig. Aber in einer Nacht hat sie Afrageton. Afrageton. פעם אחת
הוא חזר על עצמו, רוט מתצאי צוריק, הוא חזר על עצמו? לא, מתצאי צוריק, לפני זמן מסוים, כן. כן. מתצאי צוריק, לפני זמן מה? גזוג טייבלן, אמר לטייבלה, ששדים חיים לנצח. רובר, הנה נרנח, לילה אחד, הוטר זי אפרגטון. הוא שאל אותה שאלה, אפרגטון, אומייגאד, מה נסגר איתי? וסטוטון, אז איכל קרפירן. מה תעשי? רגע, לא קרפירן, קרפירן. קרפירן. מה תעשי כשאני אהפוך לגופה, כשאני אמות? כשאני אתפגר. המילה קרפירן זוהי מילה לא יפה, שהיא נתונה יותר לחיות מאשר לבני אדם. הוא לא אמר יכבל ליפטרוורן, כן? אלא יכבל קרפירן, כשאתפגר. השפה הזאת היא שפה גסה, לא של בן אדם. כן. שדים שטר בן דוכנישט, אבל שדים לא מתים. כן. מנהמת זה הרופ אינשאול תחתיה. תחתיו. אינשאול תחתיו. לוקחים אותם למטה, נכון. לשאול תחתיה, לגהנום. נכון. כן. בסדר. אימול, נוח סוכס. איך אדם קרפירן בעברית? להתפגר, מלשון פגר, שזה חיה מיתה. פגר זוהי חיה מיתה. קרפירן להתפגר. אוקיי, תודה. אוקיי, כן. נוח סוכס, is geworden an Untergang in Stott. פעם אחת, אחרי סוכות, נהיה אונטרגג בעיר. מה המילה ביידיש? אונטר? גנג. אונטרגנג? כן. איך הייתם מתרגמים? איך אתה אומר, איך היית מתרגם אונטרגנג אין שטוט? ירד הרבה גשם. אני הייתי אומר תהלוכה. לא, אונטרגנג. זה ירידה גדולה של גשם. ירידה גדולה, משהו לא טוב, לא אומרים מה, אבל אונטרגנג כאן זוהי מילה שהיא קצת מיקום מוזר, כן? הייתה ירידה בעיר, ירידה במה, בואו נראה את ההמשך. לא שומעים. פוילה, וינטן, הובן גבלוזן פון טייך, פון וואל, פון די זומפן. רוחות מלאות נשבו מהנהר. למה מלאות? איך כתוב? פוילה? כן. פוילה זה לא פולה. פולה זה מלאות. פוילה וינטן. איך הייתם מתרגמים פוילה וינטן? איך? רוחות רעות? הייתי אומר, המילה פויל זה רקוב. רוחות רקובים, ככה הוא כותב בשביס, כן? כן, רוחות רקובים נשבו... מה זה אם כך פוילה שטיק? פוילה שטיק, שטיק זה טריקים רקובים, זאת אומרת טריקים לא לגיטימיים, טריקים לא לפי היושר, כן? כן, טריקים רקובים. כן, עכשיו על ילד שהוא, איך אומרים בעברית, שלא רוצה לעבוד, שלא רוצה להתאמץ, אומרים אריזה פוילר. נכון, עצלן. הוא עצלן. כן, אוקיי. האדם, אז פוילר וינטן, כן? רוחות רעות, רוחות נמקות, רקובות. כן. נשבו מהנהר, כן. מהיער, מהביצות. כן. נישט לא איז קינדר, נור אויך אסך.
Nicht, אני צועק, nicht bloß Kinder, nor euch asach der Wachsene, zenen gelegen in קדחס. הופה, לא רק ילדים, אלא גם מתבגרים, כן. שכבו קודחים. לא מתבגרים אלא מבוגרים, שכבו קודחים בקדחת, כן. היו חולים, מגפה. כן. קורונה. סהות גרגנט ונגהוגלט, ירד גשם וברד. יפה. די פרפלייצונג, הות גהת דורך גריסן די דמבה פון דר וסרמיל. הפרפלייצונג. פרפלייצונג, די פרפלייצונג. השיטפון. השיטפון קרה דרך הדמבה פון דר וסרמיל. רק רגע, תקרא ביידיש די פרפלייצונג. הות גהת durchgerissen, die Dambe von der Wassermill. אוקיי, אז השיטפון הודגעת דורגריסן, היא פרצה וקראה די דמבה את הגלגל. נו, איך אומרים דמבה בעברית? את הסכר. נכון, דם. של הווסרמיל, של תחנת הקמח. נכון, שתחנת הקמח שהייתה מופעלת על ידי גלגל שמניע את המים בנהר. כן. Durch Wind hat abgebrochen ein Fliegel von der Windmill. כן. רוחות הסערה שברו את אחת מהכנפיים של תחנת הרוח. נכון. Bei Nacht, wenn Hormisa ist gekommen zu Taibelen auf den Gelegen, hat sie gemerkt, dass sein Leib ist äußerlich, dass sein Leib ist äußerlich heiß. Aber die Säulen sind ihm kalt wie Eis. כן. יום רביעי בלילה, כשהורמיזה... למה יום רביעי בלילה? איך כתוב? מטבוח בינחת. כן. בסדר. יום רביעי בלילה, כשהורמיזה בא למשכבה של טייבלה, hat sie gemerkt, dass sein Leib ist äußerlich heiß, שגופו... hat sie gemerkt, היא הבחינה. היא הבחינה שגופו חם באופן... sein Leib ist äußerlich heiß, שגופו חם, מה זה המילה אויסטרליש? בצורה יוצאת דופן. יוצאת דופן. בצורה מוזרה. Aber die Säulen sind ihm kalt wie Eis. Säulen? כנראה שכאן הכוונה... The feet was cold. איך? The feet was cold. The bed was זויל, cold. כפות הרגליים, כן? רגליים, כן. כפות הרגליים, החלק התחתון של הרגל, קלט ואייס, קר כקרח. Feet was very icy cold. כן. ist ein Kranker. Hat gezittert und gekrächzt. gezittert und gekrächzt. הוא רעד ו... איפה כתוב, איך ביידיש כתוב? גציטר. לא, לפני, כן. אבל לפני זה היה משהו. אריזה קלטר? gezittert und gekrächzt. כן. הוא רעד ונאנח. hat geprüft Taibelen herumnehmen, aber die Finger seine haben gefrostigt. כן. הוא ניסה לחבק את טייבלה, כן. אבל אצבעותיו קפאו. נכון. hat sich gefleißt sich aufzumuntern. hat sich gefleißt. gefleißt. כן, aufzumuntern. aufzumuntern. mit Red wegen die Schädiges. Wie sie verführen junge Bechurim. machen sich lustig mit fremden Schäden.
Lusken sich in Mikve, verflechten Koltanes bei den Mannen in die Berd. Aber ist geblieben schlabberig und sie nicht gekonnt במנן. במנן, כתוב, יש עין או א', במנן, מה? במנן. אני גם אגיד שאנחנו עכשיו נמצאים באמצע השיעור, אם אנחנו רוצים לעבור... לא, רגע, לא שומעים. אני אגיד שאנחנו נמצאים באמצע השיעור, אם אנחנו רוצים לעבור להשל בשלב זה. באמצע השיעור. רגע, מה? השעה 6:45. נגיע לשבע, כן? לשבע. תנסה לתרגם. hat sich gefleißt, sie aufzumuntern. תרגום. פלייס. מי יכול לעזור? גפלייסט. אוקיי. זה יידיש ששמעתי בצעירותי. כיום אני לא שומע את המילה זיך פלייסן. כאשר היה תלמיד חרוץ, היו אומרים, איזה פלייסיקר תלמיד. רוציר גפלייסט, הוא הצטיין או השתדל הרבה. כן? הלאה? כמובן השאלה, אוף צו מונטרן, אז זה אוף מונטרן? כן. מונטר ביידיש זה במצב רוח מרומם. אוף מונטרן זי אוף צו מונטרן, לעודד את רוחה, כן? אחרי שהוא לא היה יכול אפילו לחבק אותה, כי הכל היה קר, הוא ניסה לעודד את רוחה בסיפורים. נראה את ההמשך. בדיבורים על שדות. כן. wie sie verführen junge בחורים. תרגום. איך מה המילה? פרפיר. מי יכול לעזור? מה עושות השדות? זה יפרפיר יונגה בחור. איך? מפתות בחורים צעירים? מובילות, כן, פרפיר זה מובילות, מסיתות מדרך הישר. פרפיר זה להוביל בדרכות לא ישרות. מכין זיך לוסטיק, מתפרמדה שיידים. הן הופכות אותם לבעלי תאווה. לא, לא. מחזיך, השדות, מחזיך לוסטיק, משתעשעות, מתפרמדה שיידים. הם משתעשעות עם שדים זרים, כן? במקום עם הבחורים, כן. פליוסקן, זיך אין מקווה. משתכשכות במקווה. כן? פליוסקן, כן. כן, פליוסקן זה להשפריץ מים במקווה, כן? משתעשעות במקווה. פרפלכטן קולטנס bei die Mannen in die Berd. כן. פרפלכטן. הם קולעות, השדיות האלה, השדות קולעות, קולטנס, אמרנו שזה קבוצות שיער דבוקות, לא מסודרות, בזקנים של הגברים. הקולטן אמרנו שזה שיער דבוק מעין מחלה, כן? שאי אפשר לסרק את זה, כי זה דביק. כן. Aber ist geblieben schlabberig und sie nicht gekonnt במנן. במנן. שלאבריק זוהי מילה שאולי באה מהגרמנית, אני לא משתמש בה. שלאבריק אולי הכוונה לחלשלוש, באין עונים. יש לכם במילונים שלכם שלאבריק ביידיש?
כן, חלש. זהו, חלשלות. loose insubstantial. כן, אז הוא נשאר, עם כל הניסיונות שלו לעודד את רוחה, על ידי סיפורים וטריקים של השידות, איזר גבלים שלבריק, הוא נשאר בכל זאת חלשלוש, ונוצזיניש גקנט במאננד. אני לפני כמה פגישות הזכרתי את השימוש במילה במאנן אצל אהרון צייטלין באחד השירים שלו. במאנן, הכוונה היא, איך אומרים בעברית? מה שאומרים ביאה, כן? לא יכל לבעול אותה. איך? לא יכל לבעול. לבעול, כן. לא יכול לבעול אותה, שהרי אלה היו חלק מהדברים שקרו ביניהם כל לילה שהוא בא אליה. הלאה. המילה, הדרך שלנו להבין את זה, זה דרך המן והרבים מאנן. נכון. יש לנו הפרפיקס במאנן, זאת אומרת להכיל את גבריותו על כל היחידה, שבמקרה הזה היחידה זה טייבל. זאת אומרת לבעול. תחשבו רגע, שלבעול מלשון בעל, וביידיש, במאנן זה כמעט תרגום של המילה העברית. הלאה. המילון שלי אומר שזה לחתן. לא. זה מילון צנוע. כן, הלאה. Hot ihr nur keinmal nicht ausgewiesen, in dieser klogedicken Matzev. Matzev. כן. Hot ihr noch keinmal nicht ausgewiesen, היא לא יכלה לראות אותו? לא. הוא hot ihr ausgewiesen, nicht ausgewiesen. הוא לא נראה לפניה אף פעם במצב גרוע כזה. Es weist mir ois נראה לי, הוא לא נראה לפניה אף פעם במצב כזה. כן. במצב כזה, קלוגדיק, קלוגדיק, במצב אומלל כזה. קלוגן באופן מילולי, זה אנשים שמספידות מתים, כן? זה קלוגן. טייבלן hot verklemmt in der Brust. היא הכתה על החזה שלה. עוד פעם ביידיש. טייבלן hot verklemmt in der Brust. איך היית מתרגם? קודם כל טייבלן חייב להיות דאטיב. לא הבנתי, עוד פעם. המילה הראשונה, טייבלן, צריך להיות מושא עקיף, לטייבלה, נמחץ החזה. מה קרה בחזה? נמחץ החזה, פרקלמט. לא הבנתי את התרגום שלך. איך אתה אומר בעברית פרקלמט? פרקלמט זה כאילו נסגר, נלחץ. כן, בהחלט. עכשיו תשימו לב, פרקלמן, איך אנחנו אומרים סוגריים ביידיש קלמרן, כן? מה זה הקלמרן? אלה שמלחיצים בתוכם כמה מילים. פרקלמט, נלחץ לה בחזה, בסדר. זהות אפרג גטון, היא שאלה אותו. כן, היא שאלה אותו, למה אפרג גטון, ולא גפרקת אפרגה, אפרג גטון שאלה אותו בחטף. כן. אפשר דיר איינגבן מלינס מתמילך? כן. אפשר להביא לך מלינס עם חלב? מלינס, האנגלית, עכשיו יש לנו בפולין, אבל זה רסבריס,
כן. color is the rouge, אדם. the rouge. איינגבן הכוונה, מכיוון שהיא הרגישה שהוא חולה, אז היא אמרה, איינגבן, לתת לך לשתות מלינס מתמילך, שזה מין תרופה ביתית כנראה, כן? אותם סטרובריס או מה שזה לא יהיה עם חלב. איינגבן במובן של מלינס. לתת תרופה, כן. Und Hurmiza hat geantwortet. והורמיזה ענה. אז זו הנה רפואס זנה נישט פרונזרלייט. פרונזרלייט. כאלה רפואות אינה בשביל אנשי שלומנו. נכון, השיידים. הלאה. ווס טוט ihr wenn ihr werdet schlapp? מה אתם עושים כשאתם נשים? שואלת טייבלה. כאשר אתם מה? נעשים חלשים, שלף. כן. מיר קרצן ורוצן. התשובה שלו, מיר קרצן כתוב רוצן או רצן? רוצן, עם קומץ. מה הוא עונה? אנחנו מגרדים, קרצן. וסורטים. ומה? וסורטים. במובן של סורטים? שריטה, כן. כן, אוקיי, בסדר גמור. הלאה. הרהוד דו שמאל וייניק גרט. באותה פעם הוא דיבר פחות. כן, דיבר מעט. ונרהוד טייבלן גקושט, שהוא נשק את טייבלה, הוד זיך דר טרוגן פון זיין גביס, אפר דומפנר ריח. כן. כשהוא נשק אותה, עלה ממנו, לא, ונרהוד טייבלן גקושט, כתוב? כן, כשהוא נשק אותה, כן. הוד זיך דר טרוגן. כן, עלה ממנו, כן, נכון. מפיו פון זיין גביס. פון זיין גביס? כן. ג' עין ב' י' סמך? כן. זה מלשון בייסן, מנשיכתו. אפר דומפנר ריח. כן. ריח אבש. כן. גוויינלך, הוטר פרברחט mit ihr, bis der Hon hat gekräht. כן. כרגיל, הוא הלך ממנו, הוא נפרד ממנו. לא, לא, לא. הוטר פרברחט mit ihr. הוא בילה איתה, לבלות. בילה איתה עד שהתרנגול קרה. עד שהתרנגול קרה, כן. Aber das Mal hat sich geeilt, sich zu verlosen. גאיlt. geeilt. הוא מיהר לברוח, לצאת. לא. aber das Mal, אבל הפעם, הוטר זיר גאיlt, הוא מיהר, sie zu verlosen, לעזוב אותה. כן. טייבלה is... כן, עוד משפט. Teibele ist gelegen auf Verschwiegene und sich zugehört, wie porret sich in der Vorderstube. Wie porret sich. לא פורט sich, אלא פורט sich. Teibele ist gelegen auf Verschwiegene. Teibele נשכבה. שכבה. שכבה. auf Verschwiegene. מלשון שווייגן, לשתוק. היא שכבה שתוקה, משותקת, לא מדברת, כן? Und sich zugehört, והאזינה, wie פורט sich. כן,
זיך פורן ביידיש, להתעסק, זאת אומרת, הוא מתלבש וכולי, זיך פורן, להתעסק במשהו. מתעסק שם בחדר הטרקלין, כן. איך תרגמנו פרדום פנר? אבש. אוקיי. כן. לא טרי. כן. כן. לא שומעים אותך, אדם. אני שואל אם להמשיך או שאנחנו עוברים להשל. אנחנו עוברים להשל, נמשיך ביום שני הבא, בפגישה המשותפת עם דינה, נמשיך לקרוא. נשתדל. כמה חסר לסוף הסיפור עכשיו? עדיין 4 עמודים? לא. 2.5 עמודים. נשתדל לסיים בפעם הבאה. כן. ואנחנו עוברים לאברהם יהושע השל, ואני ארצה להגיד עוד כמה מילים שלא אמרתי בפעם שעברה, כשדיברנו על אברהם יהושע השל ועל הטקסט שאנחנו נקרא במרץ. דר מזרח אירופאי של יד, זהו פרק מתוך חוברת שכתב אברהם יהושע השל ביידיש, הוא פרסם מיד אחרי השואה. וכבר הזכרתי בפעם שעברה שעצם פרסום החוברת הזאת על מהותם של יהודי מזרח אירופה, על מהות תרבותם, זוהי השפעת השואה. כאשר אברהם יהושע השל מיד אחרי מלחמת העולם השנייה ידע מה קרה באירופה, והוא כבר היה בארצות הברית, הוא פתאום החליט לכתוב בשפת הנרצחים, שזה בדרך כלל לא היה השפה שבה הוא פרסם בארצות הברית. שפת הנרצחים, אני מזכיר לכם, הייתה גם שפתו של אברהם יהושע השל, שבא ממזרח אירופה, ממשפחה חסידית, ופרסם, אני מזכיר לכם, ב-1933, ספר שירים ביידיש. אבל אחרי שהוא הלך לברלין, כתב דוקטורט על הנביאים, והיגר לארצות הברית, והפך לפרופסור לתיאולוגיה באוניברסיטת יוקרה בארצות הברית. עצם הכתיבה שלו ביידיש מיד אחרי השואה, זה איזושהי תוצאה ישירה של השואה. אבל לא רק זה שהוא כתב ביידיש, אלא הנושא שעליו הוא כותב. הניסיון לקבוע לדורות, ודווקא ביידיש, מהי מהות תרבות יהודי מזרח אירופה. וזהו פרק שאנחנו ננסה לקרוא, ואני רוצה להגיד שהטקסט הזה הוא תקף גם היום. הניתוח של אברהם יהושע השל של מהות היהדות ממזרח אירופה, האפיון שהוא מאפיין, זהו מסע הראוי להילמד עד היום. אז נתחיל ונכבד את בלה אם היא רוצה להתחיל את המשפט הראשון. אני מניח שאדם העלה לכולכם את הטקסט. אדם, אם אפשר להגדיל את זה קצת.
כולכם רואים את הטקסט? כן, כן. גם אני. בלה, תתחיל. אנחנו עוברים פה לסגנון של מסע ספרותית, סגנון אחר ממה שאנחנו רגילים, ואני בכוונה מנסה לגוון את הז'אנרים, מכיוון שגם היידיש משתנה. כן. בלה, you have the floor. הייתי על מיוט. ככה. אברום יהושע השל, der Mizrach-Europäischer Jid, פורברמרקונג. פורברמרקונג, זאת אומרת... הקדמה? הערה מקדימה. אוקיי. Die geistige Hegemonie bei Jiden ist in die letzten 1000 Jahre eingestanden bei 2 Kibbutzim. עד פה. ההגמוניה הרוחנית שאצל יהודים במהלך 1000 השנים האחרונות, איינגשטיין עומדת או מאופיינת? כן, מאופיינת, נמצאת, חונה אצל, כן. בצווי קיבוצים, מה שתי קבוצות? שני קיבוצים, לא קבוצות, שני קיבוצים. עכשיו תראו כבר המילים הראשונות האלה מתכתבות עם אחד הוויכוחים בטלוויזיה האקטואליים. סליחה, פרופסור איינגשטיין. surprising? No. לא? לא, איינגשטיין נמצאת. נמצאת? נמצאה, כן? can be found. can be found. שטיין, לעמוד, איינשטיין, can be found in two different Jewish communities. כן, כן. השאלה שלי עכשיו היא, לפני שאנחנו ממשיכים, איזה אסוציאציות זה מעורר אצלכם על ויכוחים אקטואליים לאללה, כמו שאומרים, כיום ברדיו ובטלוויזיה, או שרק אני רואה את האקטואליות. המילה הגמוניה אצל אברהם יהושע השל, המילה הזאת אנחנו שומעים אותה ברדיו ובטלוויזיה על ימין ועל שמאל, אצל עיתונאי מזרחי, אבישי בן חיים? בדיוק. דוקטור אבישי בן חיים. בדיוק. והוא משתמש בעניין של ההגמוניה, כמהי התרבות ההגמונית וכולי וכולי. ישראל הראשונה וישראל השנייה. כן, ישראל הראשונה, ישראל השנייה, ואשכנזים ולא אשכנזים. ועכשיו נראה מה אברהם יהושע השל אומר, מה הם שני הקיבוצים שבמשך 1000 השנים האחרונות, כן, ההגמוניה, אומר יהושע השל, לא נמצאת אצל קיבוץ אחד, אלא אצל שני קיבוצים. וזה החשיבות של החוברת הזאת של אברהם יהושע השל. הוא ינסה בחוברת, כן? במאמר שאנחנו קוראים בפרק, הוא ידבר בעיקר על יהודי מזרח אירופה, אבל בחוברת הוא ינסה לדבר על מה מייחד מבחינה תרבותית חשובה, כן? גם אצל יהודי המזרח וגם אצל יהודי מזרח אירופה. ההמשך, בלה. In der älteren Kufe seinen spanisch-sfardische Jiden, in der später Kufe seinen die אשכנזische Jiden. אוקיי, תרגום. ממש שני קיבוצים. כן, בתקופה הקדומה, כן.
ישנם יהודים ספרדיים, כן, ובתקופה המאוחרת ישנם יהודים אשכנזים. זאת אומרת שאותה הגמוניה שנמצאת אצל שני קיבוצים, בעבר הרחוק יותר היא הייתה אצל יהודים ספרדים, בזמן האחרון, האחרון יותר, אצל יהודים אשכנזים. יש שם נקודה? לא, אבל יש der dominieren dicker Kibbutz in jüdischen Volk. כן, זאת אומרת, בעם היהודי, הקיבוץ הדומיננטי בעבר, אלה היו יהודי ממוצא ספרדי, בדורות האחרונים, יהודים ממזרח אירופה. המשפט הבא. בלה. Bis zum 9. Jahrhundert stellen zu Neuf alle aschkenazische Jiden, was wohnen in dem Schettich zwischen dem Rhein und dem Dnieper, zwischen dem Baltischen und Schwarzen Jam, wie euch in etliche schchenesdicke Medines הקולטורל einheitliche Gruppe. einheitliche Gruppe. einheitliche. קבוצה אחידה. תרגום. קבוצה מה? אחידה מלשון אחדות. einheitlich, אחיד. הבנתי, כן. עד למאה ה-19. עד המאה ה-19. עד המאה ה-19. שטלן צו נויף עמדו יחד? לא, שטלן צו נויף מרכיבים. מרכיבים כל היהודים האשכנזים אשר גרים בשטח בין הריין והדניפר, בין הים הבלטי והים השחור. כן, זאת אומרת, גם יהודי גרמניה, יהודי רוסיה, כן? כן, וכמו גם במדינות, בשכנות של מדינות... בכמה מדינות שכנות? מדינות שכנות בקבוצה תרבותית אחידה. כן, יהודי מזרח אירופה. שלמה, המשפט הבא. Beim Wiegele von der Dosiker Kultur, זה לא כל כך ברור לי. ספרה, come sfera. ספרה. The part of the sun. ספרה, כן. Stein, Rashi und der Kreis Arum, Rabbi Yehuda החוסיד, דר יהודה החוסיד. תקרא עוד פעם את כל המשפט מההתחלה עד המקום הזה. beim Wiegele von der Dosiker Kultur. תרגום. beim Wiegele. במהלך... לא. beim Wiegele. ויגלה אריסה, ליד האריסה, פונדרדוזיקה קולטור של התרבות הזאת, האשכנזית, כן? פרפרט שטיין רש, פרפרט שטיין רשי... לא פרפרט, מה זה פרפרט? לא. פונדרדוזיקה קולטור ספרה. ספרה, כן. ספרה, אין דה קולטורה ספרה. אז ליד אריסת הספירה התרבותית הזאת... ספירה, כן. שטיין רשי אונדר, עומד רשי, אונדר קרייזר רויס... לא עומד, לא כתוב שטייט, כתוב שטיין, עומדים, יותר מאדם אחד, עומדים רשי. und der Kreis Arum Rabbi Yehuda Chosid.
רש"י, אני יודע מה זה, אבל der Kreis herum... der Kreis, והחוג סביב לרבי יהודה הנשיא. החסיד. החסיד. החוג, der Kreis herum, החוג סביב רבי יהודה החסיד. הלאה, תמשיך. Die geistliche Entwicklung von der aschkenazischer Tkufe, der gleicht Klimax in Mizrach-Europa. עד פה. Die geistige Entwicklung, החיבור הרוחני. לא החיבור, ההתפתחות, Entwicklung, ההתפתחות הרוחנית. ההתפתחות הרוחנית von der אשכנזישר תקופה, של התקופה האשכנזית, der גרייכט הקלימקס, מגיעה לשיאה, נכון, in מזרח אירופה, במזרח אירופה, ספציאל in der Verspringung von חסידוס. בעיקר עם הופעת החסידות. לא, פרשפרייטונג זה לא הופעה. פרשפרייטונג עם התפשטות החסידות. התפשטות החסידות. פרשפרייטונג, כן. יאיר, בבקשה, משפט הבא. זהו, כן. Unser Obschatzung wird durchgeführt von der Perspektia von Geschichte, also לא פרספקציה, אלא אולי פרספקטיב. פרספקטיב, כן. von Geschichte, also als Unionen, wo seinen Gewinn, למשל, stark wichtig, nur in die letzten Jahren, wer nur betracht Leute sehr Bedeutung in der ganzen Bild von der Tkufa, was hat sich gezwungen über 800 Jahre. כן. תקרא 2 מילים עוד פעם ביידיש ותתרגם. Unser Abschätzung. Obschätzung. איך תתרגם unser Obschätzung? אולי... Obschätzen. ההבחנה שלנו לא. Obschätzen זה הערכה, איך מעריכים תקופות. unser Obschätzung. הערכתנו. כן, הערכתנו, הלאה. durchgeführt היא מודרכת או מובלת. wird durchgeführt. אנחנו מבצעים אותה, כן. von der Perspektive, פרספקטיב. בפרספקטיב, כן. אנחנו מעריכים את הערכה שלנו מנקודת הראות, מהפרספקטיב, מנקודת הראות, כן. von Geschichte also, Geschichte זה Geschichte. מנקודת הראות ההיסטורית. היסטורית, also, באופן כזה, ככה, כן. שעניינים seinen Gewinn, למשל, שעניינים שהיו למשל שטרק ויכטיק חשובים מאוד, נור עם דילסטי יום, רק בשנים האחרונות, ונור בטרח, נכנסים למחשבה מחדש. לא, ורום בטרח הם מוערכים, לויט זה קל? לויט זה לפי. לויט, זהיר, לפי הבדייטונג, לפי משמעותם או חשיבותם, כן? in der ganzen Bild בתמונה כולה, von der Tkufa, של התקופה, wo es עוד sich gezwungen,
גצוידן, גצוידן. זה כן? פעם אחד. שהיא נמשכה, כן? זאת אומרת, מסתכלים על הזמן האחרון רק במשמעות בכל התקופה של 800 שנים האחרונות. שנמשכה מה? 800 שנים. במשך 800 שנים. זאת אומרת, מה שאברהם יהושע השל אומר, זה כשאתה צריך להאריך תקופה, אם אתה מעריך את חשיבות התקופה רק במסגרת של 100 שנה, אתה תסתכל עליה אחרת, מאשר אם אתה מעריך את אותה תקופה במסגרת של 800 שנה. וזוהי אמירה מאוד מאוד חשובה, לא רק להיסטוריונים, אלא לאנשים פרטיים כמונו. כאשר מאורע בחיינו, זה אני אומר, אנחנו מסתכלים על מאורע בחיינו, במסגרת 10 השנים האחרונות של חיינו, המאורע ייראה שונה במשמעותו, אם אנחנו נסתכל עליו במסגרת, נגיד, 70 השנים האחרונים של חיינו, או 50 השנים, זאת אומרת, ההקשר ההיסטורי, הקשר הזמן, שבתוכו אנו מעריכים מאורע מסוים, או תופעה מסוימת, אם ההקשר מצומצם או הוא יותר רחב, עשוי בכלל המאורע להיראות אחרת, תלוי בהיקף ההקשר שבתוכו אנחנו מסתכלים על תופעות או על תקופות. אני חייב להגיד לכם שהגישה הזאת של אברהם יהושע השל הוא נר לרגלי כאשר נגיד יש מאורע בחיי שאם אני מסתכל עליו בתקופה מצומצמת על רקע של כמה שנים והמאורע מוציא אותי משלוותי, אם אני מסתכל על אותו מאורע בהקשר הרבה יותר רחב, אני עשוי אולי להירגע, או להפך. זאת אומרת, הקשר הזמן שבתוכו אני מעריך מאורע או תקופה, מבחינה מתודית, גם היסטורית וגם אישית, זהו עצה מאוד חשובה לכולנו. גם אם רוצים להאריך תקופות, וגם אם רוצים להאריך מאורעות בחיינו. תראו, יש באנגלית, שאני אומר באנגלית, אני נזכר באדם כל הזמן, כי הוא יודע אנגלית יותר טוב מכולנו, כי הוא חונך בבית איפה שמדברים באנגלית בכוונה, אף על פי שיודעים יפה עברית ושפות אחרות. יש, נדמה לי שזה אמריקאית, אולי גם אנגלית, אני לא יודע, יש ביטוי שנקרא suspension of disbelief. אדם, אולי תסביר לנו מה זה? אתה הכרת לי את המושג הזה, אבל... לא הכרת אותו קודם? כלומר, בתרגום מילולי, suspension זה דחייה, disbelief זה חוסר אמון. כן. הביטוי הזה שאני למדתי אותו מן האנגלית, suspension of disbelief, אם קורה לך משהו, לא משנה מול אדם אחר, או מול מאורע וכולי, אל תמהר לשפוט ולהגיד מה משמעות הדבר. תעשה suspension, תתאפק מלשפוט ומלהעריך את המאורע, כמה שאתה יכול יותר, כאשר תעריך את המאורע או את מה שקורה לך בהקשר זמן רחב יותר, יכול להיות שתבין אותו בצורה יותר אובייקטיבית. זאת אומרת, הפרספקטיבה
כמו שאומר אברהם ישוע, שבתוכה אתה מעריך מאורעות או תקופות, כמה שהיא יותר רחבה, אתה תבין אותה אחרת. אני לא אומר שתבין אותה יותר טוב או פחות טוב, יותר תבין אותה אחרת. ואם אני כבר אומר את זה, אני אומר שיש לזה השלכה מאוד חשובה, כדי להבין את סיפורי רבי נחמן מברסלב, שאני מקווה שבעתיד נקרא אותם. כי אצל רבי נחמן מברסלב, מאורע שקורה, משמעותו האחרת מסתברת תמיד עם חלוף הזמן, ועם העמקת המודעות של האדם לגבי המאורע שקורה לו. אני לא יודע, ברגע שאני מדבר איתכם עכשיו, אני שם לב שלאט לאט בשנים האחרונות חלחל לתוך הכרתי השכנוע, שכשאנחנו ממהרים לשפוט או להעריך משמעות של מאורע, אנחנו עושים לא טוב. לא מפני שזה לא יהיה נכון, אבל אם ניתן לזמן לעבור ונעריך מאורע או תקופה בתוך הקשר רחב יותר, אנחנו גם נראה את הדברים באור אחרת. אני לא אומר יותר טוב, פחות טוב, אבל אז אנחנו נהיה מסוגלים לא להיות שיפוטיים, ממהרים בשיפוט שלנו. כן. כמה זמן יש לנו? השעה 7:27. יש לנו עוד 3 דקות. האם יש הערה, קומנטר מצדכם על השורות המועטות שקראנו? כן? לא חייבים, כן? לא חייבים. זה לא, אבל זה, אני רק קצת דיגרסיה, זה... זה יש I will say in English, what we will study till now, it's first of all all the writers was show not only Tarbut, the history, but also the tradition, also the folk tradition. Also they wanted to show how was the life in the Jewish shtetl, and also the mythology, which is very important to understand. So all what we translated was the full of the East Jewish tradition, which I don't know if you still have. This is in Israel, if this writers brings to Israel, but we have this tradition. We can find among the old Jewish, but also in books what we have now. Okay. So I don't know if you have in Israel, but we have still this is. אוקיי, מה שאנה אומרת, אני מתרגם את זה לשפה שלי ולדיון שלנו, זה לא הייתה דיגרסיה, זה הערה מעניינת. מה שאנה אומרת, אם אני מבין, זה שבספרות יידיש, שזה מה שאנחנו קוראים, ובשפת יידיש, יש לנו תרבות שגם היא, במידה ואנחנו קוראים אותה ולומדים אותה, היא גם מעצבת, היא משפיעה על הדרך איך שאנחנו רואים את הדברים. כן? זאת אומרת, התרבות, הספרות, היא חלק מהדרך איך שמי שמכיר אותה רואה את הדברים. ובדיוק על זה אברהם ישוע השל, בפרק הזה שאנחנו נקרא, רוצה להסביר.
כן. טוב. כן. אנחנו צריכים לסיים. אם יש עוד הערה, בבקשה, ואם לא, נסיים. אני רק רוצה לומר שכשבודקים את התפתחות הלשון, או בעיקר את המבטא, איזה, שלמה, איזה לשון? הלשון העברית. או לשון יידיש? הלשון העברית. כן. אז יש איזשהו קונפליקט בין ההיגוי הספרדי להיגוי האשכנזי. ובסופו של דבר, במקרים רבים מאוד, ההיגוי הספרדי ניצח. זאת אומרת, הצורה שבה אנחנו מדברים עכשיו, היא כמעט לגמרי ספרדית, ומעט מאוד אשכנזית. נכון. זה הכל מה שרציתי לציין. כן, אז לגבי מה שאתה מציין, אני רק אגיד שנדמה לי, ודאי שאתה צודק, שבארץ אנחנו מדברים בהיגוי ספרדי, אבל כאשר אנחנו הוגים את המילים העבריות ביידיש, אז שם משתמר עדיין המסורת של ההיגוי האשכנזי. כן, זה ברור, אבל כן. אצל בן יהודה, כשאתה קורא חלק מן המאמרים, אתה רואה את ההערצה שלו לספרדים, והיחס המבזה שלו ליהודים המזרח אירופאים. וזאת אחת הסיבות שההיגוי הספרדי ניצח. כן, אני עברית, לא ביידיש, בוודאי שביידיש נשאר ההיגוי האשכנזי. זו הייתה החלטה. כן, העניין הזה הוא עניין מאוד מעניין, איך זה קרה, ומה זה אומר לטוב ולרע, אבל אני בזה לא יכול להגיד דברים הרבה, ונסתפק בהערה הזאת, ואנחנו ניפגש ביום שני הקרוב בפגישה משותפת בין דינה, כן, ואדם, ומשם נמשיך הלאה. אז תודה רבה. רק מילה אחת. כן. בפעם הבאה כנראה שתקבלו מייל עם כתובת חדשה על הזום, כי זה לא יהיה הזום שלי יותר. נכון. אני מחר אנסה לסדר את זה, כי הזום, עד עכשיו אנחנו עבדנו עם הזום של אדם. עכשיו אנחנו צריכים זום חדש, אני אנסה מחר להתחיל לעבוד על זה, כדי שתקבלו את זה בזמן, את הזום החדש. כן, רציתי רק להעיר שאשל ניסה לבוא לארץ, להיות פה פרופסור, והאוניברסיטה לא קיבלה אותו. לא, זה לא שהיא לא קיבלה אותו, אלא שגרשון שולם לא רצה אותו. היה זה שמנע את בואו לארץ כפרופסור. למה? זה משהו קנאת סופרים או... פוליטיקה. אשל היה תלמיד של בובר. כן, אני לא קראתי את הפרוטוקולים ואת הסיבות, אבל זה מעניין. זה מעניין. אוקיי, אז להתראות ביום שני, 17:45 כדי לקשקש. ותודה לך. תודה רבה.